הטוויטר של הרב לייטמן. האנושות צברה ניסיון חדש של חיים ללא הצעצועים הרגילים. תנאי החיים המקבילים, הניתוק ממקומות העבודה והבילוי עוררו אותנו לחשוב בצורה רצינית יותר על החיים ולהתייחס אחרת למתרחש. אנו נשאל לעתים קרובות יותר את השאלה, איך ובשביל מה אנו חיים? עלינו להפוך לרציניים יותר בהחלטות ובמעשים שלנו. כמו ילדים אחרי עונש, עלינו להבין שעלינו להפוך להיות יותר טובים במקצת, להתנהג בהתאם לחוקי הטבע, להפוך למאוחדים יותר, לא להזיק איש לרעהו, שהרי אין ברירה אחרת, אנו חיים על אותו כדור הארץ. אין עונש מצד הבורא. הסגר שהיה במהלך השנה אינו עונש, אלא תיקון. הטבע רוצה ללמד אותנו ליהנות מהשפעה ואהבה לזולת. בינתיים חסרים לנו ההבנה והטעם של זה. בקרוב נראה שאין חזרה לעבר. שינויים גדולים לפנינו.